מה קורה חברים? בועז קופל אמר לי, בוא תפגוש אותי כאן בהרצליה, בווריאן מוטורס, יש לי משהו מטורף להראות לך. והגעתי, והוא לא נמצא. וואו, תראו איזה יופי, פנמרה, AMG GT, עוד מרצדס, וונטג' V8. וואי, יש פה כמה דברים. מה זה? שם עוד משהו מכוסה. עוד איפה בועז? מה? נציץ פה? מה יש כאן? SLS! הולי שיט! של ברבוס! קרבון! יואו! איזה יופי! קבלו. אבל איפה בועז? קראת לי? מה אתה עושה שם? תקשיב. זאת אחת ה-SLS. מה? רגע. כמה זמן אתה שם? לא יודע. זמן. זאת אחת ה-SLS. עזוב שהיא נדירה, כי SLS כבר לא מיוצרת יותר, ולכן כל SLS שקיימת בעולם היא בעצמה שחיית חמדה. אין, לא מייצרים אותה דברים האלה. נכון, נגמר הסיפור. שחיית חמדה, שחיית חמדה. אני מת על המונח. נכון? כן. שחיית חמדה. משהו נורא... אבל תראה מה קורה כאן. מה, זה סתם אבנים בטח. לא! מה לא? אלה יהלומים אמיתיים. די, נו. אלה... כפיר. לא ספיר, כל מיני... אתה רואה את זה? מה? עכשיו תגיד לי זה זהב. נכון. מה? זה לא גימור זהב, וזה לא ציפור... זה זהב. זה ציפוי זהב. נכון. ציפוי זהב אמיתי. זהב אמיתי. עשוי זהב אמיתי. בדיוק. כל דבר שיש לך כאן בתוך המכונית הזאת, הוא... וואו. זה תיקח את המונליזה ותעשה אותה עוד יותר. אני חייב לעשות מטר אחורה ש... מיוחדת ויפה. וואו, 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 וואו. כל התוספות האלה של ברבוס. ברבוס. תראה את החישוקים. זה ספיישל אדישן, החישוקים האלה. כל איתור וכל גימור. וכל נקודה שיש לך כאן בתוך המכונית... קבל את התקרה, בועז. זה מדהים, זה מטורף. זה קנטרה, הגג על קנטרה. גג על קנטרה. כנפי השחף. כל כנפי השחף היפיפיים. וכאן בתוך המגן שמש, אותה רשת מיוחדת שמסננת את קרינת האור, כדי שאם אתה רוצה לראות... תקשיב, זה דברים... וואו. בלבל אחר לגמרי. מה מסתתר לנו שם מקדימה? מתחת למכסה המנוע העצום הזה, בוא. צא, אני יודע שקשה להוציא אותך משם. יחידת כוח, לא, דווקא פה קל נורא, בדיוק, אתה גולש החוצה. אתה בגודל הנכון. נכון, אני בגודל הנכון. זה אומר שהאוטו מדהים לי. בדיוק. תראה את הסנפירי קרבון. יש פה מלא קרבון, אגב. זה, לא, זה לא קרבון, זה צביעת, לא, זה לא קרבון. יש לך דיספיוזר פה. כל פאנל כאן, זה לא צבע. אלה קרבון, זה קרבון, ספליטר, קרבון. ברבוס. מנוע V8. V8, צנוע. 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 600 פלוס. 600 פלוס כוחות סוס. כן, כן, לא יודע אם טיפלו במנוע של המכונית הזאת, אני באמת לא יודע. סביר להניח שברבוס. האם 610, 620, 630? זה לא ראיתי שישבת, תראה. סליחה שאני זה, אני פשוט לא יודע לאן לכוון את המצלמה. אני יודע. תראה איפה מכוונים את המושבים, בוס, אתה קולט? פה. ותראה את התושבת של המושב, אתה קולט את הבקט הזה? וואי, עם מה הוא עשוי? הכל עוד ועוד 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 הפקת משקל. עמויות של קרבון. גם זה קרבון. מעשה... אמיתי. זה, אמיתי. זה פאנל. נכון, זה פאנל נפרד. והכנפון הזה. אתה יודע איך עושים קרבון? והגזוזים האלה. אתה יודע איך עושים קרבון? יש תנור מיוחד שנקרא אוטוקלב. ולתוך התנור הזה אתה בעצם מביא תבנית שיצקת בתוכה את, אתה לא יוצק, אתה שם יריעות. נכון, בצורה של התבנית. נכון, יריעות של קרבון פייבר. אתה שם שרף של עצים, שרף, הדבק הזה של האורן, בין שכבה לשכבה, לוחץ אותם בפרס מיוחד. להפיה. רגע, יונק בוואקום את כל העודפים של השרף כדי שהכל ייצמד ביחד, הכל נעטף ב... ניילון כזה כמו וקום, ואז נכנס לאפייה, אמרת יפה, אפייה, בתנור שנקרא אוטוקלב. למדינת ישראל יש תנור אחד. למדינת ישראל יש תנור אחד, הוא נמצא בתעשייה האווירית, אולי שניים, אבל אני יודע על אחד שנמצא בתעשייה האווירית, שם הם עושים חלקים מקרבון. אבל ברבוס, מרצדס, כל החברות האלה... יש להם אוטוקלב. יש להם תנורי אוטוקלב. בדיוק. אוטוקלב בבתי החרושת. איזה שנה המכונית הזו? איזה שנה זו? אני לא יודע. לא יודע. חידה. תקשיב. חידה. עלינו פה על איזה... אני נכנס רגע פנימה. להסתכל עוד קצת. אומי
הכל פה על קנטרה. יש מצבר להניע? לא. אין מצבר? עזוב. טוב, אנחנו נתפוס אותה. אתה נהיה אותה כאן. בוא נדבר ביזנס רגע. כמה מכונית כזו עולה בועז? עם כל השיפורים, זה שיפורים של עוד, מה, 500,000 יורו? לא, לא 500,000, לא 500,000 יורו, 150,000 יורו כאן. 150,000 יורו. כן, כן. רק על הזהב הזה, רק על ההגה שם. תראה, זה כמו שאתה פונה למעצב תכשיטים, ואתה אומר, תעשה לי איזשהו תכשיט אחד, כזה. זהו, זה רק אחד, נכון? זה רביד, בדיוק, זה רביד אחד ויחיד במינו בעולם, כזה, שיש, אין פה פס ייצור. אני אומר, אם יש לך 2.5 מיליון שקלים, קונה. עודף, תקבל. כן, כנראה. תקבל איזה פורשה עודף. זה 911 קטנה. משהו כזה. תראה, בשונה מהרבה מכוניות בעולם, כפיר, המחיר של המכונית הזאת רק עולה. רק עולה. נכון. הפסיקו לייצר אותה, אנשים רוצים להניח את היד שלהם, וכל מכונית היא לא נמכרת לפי מה שיצא מהסטוק. לא, לא, לא. היא, כל אחד מקבלת טיפול, מה שנקרא, custom made. נדירה ומיוחדת, ואני לא אתפלא אם ביום מן הימים, כשאני אולי כבר לא אהיה פה, אבל... היא תעמוד למכירה בסוט ביס או באיזשהו מקום אחר. תשמע, זה ביזנס. חרפן אותי. כאילו, מעבר לזה, סליחה שאני אומר את זה, יש בזה ביזנס, לקנות מכוניות נדירות ולשפץ אותן, לחסות אותן, לפתוח אותן אחרי 20 שנה, או לא יודע מה, עוד 20 שנה, הדבר הזה יהיה שווה כנראה משהו מטורף. זה השקעה. אם החלודה לא תפרק את האמא שלו. השקעה בדיוק כמו נדלן, ובקרבון אין חלודה. קרבון משחיק חלודה. כן, אבל לא הכל קרבון. תראה את החישוקים האלה, בוא, אז רק על זה אני יכול להתעכב רבע שעה. תסתכל. תראה. מערכת בלמים. ועל הדיסקים המטורפים האלה. מערכת בלמים. החישוקים נראים כל כך עדינים ושבריריים. כן. דקים עם החישורים הדקים האלה. כן. זה נראה כמו שפיצים של האופניים שלך. בוא, אז תראה איזה חתך. מה המידה של הצמיג פה? פיילוט סופר ספורט. פיילוט, טוב, לא הייתי שם פה... של מישלין, זה פיילוט סופר. לא הייתי שם פה אפישן גריפ, בוא. מרוב שודק, אי אפשר לקרוא את המידות. לא, לא, זה כאן, זה כאן. יעתר לי את המידות. זה כאן, לדעתי. זה לא. לא משנה. אנחנו נמצא. זה חתך פה נאה. חבר'ה, אהבתם? כי אנחנו... מה זה אהבתם? איך אפשר שלא לאהוב את הדבר? בוא, סגור הדלת, בוא נחפש פה עוד... בוא נחפש פה עוד הפתעות. איזה הפתעות אתה עוד יכול למצוא כאן? לא יודע. בוא נעשה סיבוב? בוא. בוא נעשה סיבוב, בוא אז. תעזב אותה ככה? כן, תעזב אותה, הכל בסדר. מי ייקח? תראה את זאת, היא סוג של... הדלת כלילה. כן, כן. דלת כלילה. בוא נעשה. פה יש את ה... אני עוזב אותה, אני עוזב אותה. כן. סוג של היורשת שלה, בועז, AMG GT. AMG GT. סוג של... נהגנו בה. בי טורבו. יש לנו פה את ה... יש היום את ה-AMG GTR כבר. אתה רדפת אחרי איזה... יש S5. רדפת אחרי איזה AMG GTR כזאת, נכון? בקרוב, בעולם הרכב, אני רודף אחרי AMG GTR ירוקה. וואו. זאת ירוקה כמו של לואיס המילטון. בדיוק, דעתי זה אפילו זאתי. אותה אחת. זו אותה מכונית, אותה מכונית, ולדעתי, אולי הצלחתי אפילו לתפוס אותה, לפרקים. ואז העירו אותך מהחלום, תפסת את האוטו. אבל רדפתי.